כאן אני מציג לך עכשיו את הצו חיפוש על המקום. זה הצו, זה, תשמור את זה אצלך. יש לנו את העובד, את הנהג מסעית. חוץ ממנו, אתה רוצה כאן עוד בן אדם שיהיה עד לחיפוש? הבוקר שוטרי תחנת כפר קאסם, יחד עם פקחי המשטרה הירוקה במשרד להגנת הסביבה וכוחות נוספים, הכנסו למספר מתחמים של תחנות מעבר, השטחת פסולת באזור התעשייה של כפר קאסם. מדובר בסדרת פעילויות שקבענו אותה מתחילת השנה, שהמטרה העיקרית שיסול תופעת המטמנות האלו. את הפסולת הזאת, שאחד כדוגמתה נמצא מאחוריי, גורמות לזיהומי קרקע, לזיהומי התהום, שורפים אותם, זה גורם גם לזיהום האוויר, וזה משפיע לא רק על תושבי כפר קאסם, אלא על אזור ראש העין, עוד השרון ופתח תקווה. מודיע לך שאתה מורכב על ניהול תחנות מעבר שמטמנות פסולת לא חוקיות, אתה תגיע לתחנה לחקירה והמשך טיפול בחקירות. עד כה נתפסו למעלה מ-10 כלי צמה, מסעיות, שופלים, בגרים שתועדו מבעוד מועד כעוסקים בפעילות הבלתי חוקית של השלכת הפסולת והטמנתה. בעלי המתחמים יחקרו אצלנו ויוטלו עליהם העונשים הגבוהים בחוק.